שלום. אנחנו כאן היום ב... שלום. אנחנו נמצאים היום במדינה יוטה, בקניונלנדס נשיונל פארק, ו... אני חייבת להודות שעד אתמול והיום לא היה לי קשר עם המדבר, לא התרשמתי מהמדבר, היה מאוד משעמם מבחינתי, אין צמחייה, אין חיות, הכל אבנים וחול, מאוד משעמם, מאוד תפל, ותמיד יותר גירה אותי ודיבר אליי הרים ונחלים ועצים, והיום גיליתי את המדבר. כשהגענו לשמורת טבע הזה, נתנו לילדים תיגב, מלא כל מיני ציוד בשביל לחקור את הטבע. נתנו להם משקפיים כאלה ש... binoculars וזכוכית מגדלת, כל מיני ספרים שמדברים על איך החיות והצמחים יכולים לחיות, איך הם מתמודדים עם החוסר מים, איך הם מאגנים על עצמם. איך להסתכל על האבן ולהבין איזה מין אבן זו ומה המטרה שלו ומה היתרון שיש לו מבחינת אקולוגי והישרדותי. ותנו לנו גם כמה ספרים, ספרי ילדים על המדבר. וספר אחד שהיה שם, קוראים לזה The Other Way to Listen, הצורה אחרת להקשיב. והספר זה מסביר, היה מבוגר, זקן אינדיאני, שמלמד ילד איך להקשיב, איך להקשיב לאבן, איך להקשיב לסלע, איך להקשיב לאדמה, איך להקשיב להרים, לרוח, לזיקית. היה ממש מרתק. ובספר הוא כותב שהוא היה, שהזקן, הוא היה ילד, שהדבר הכי חשוב שהוא עשה, הוא היה יושב שעות, שעות על... ידי שעות בתוך עץ. הוא היה יושב עם העץ ומקשיב לעץ ומכיר את העץ, והוא מלמד איך אנחנו יכולים ללמוד איך להקשיב לטבע, איך לשמוע את, את הדברים שנמצאים בטבע. והוא אומר לא להתחיל באיזה הר או באוקיינוס, להתחיל בחופן של חול או בגרעין או בעץ אחד, וליצור קשר, לחפור, לא לחפור, לחקור את הדבר, לשבת איתו, להתבונן, להיות, וזה ממש מרתק. אז חדש לי, אין לי סבלנות לשבת יותר מדי ולהתבונן על איזה סלע, אבל בחצי שעה האחרונה אני קצת עוצרת, מסתכלת על איזה עץ, פשוט חשה את העץ, אם אפשר להגיד. זה היה לי מאוד מרתק הרעיון הזה, ואני חושבת שזה ההתחלה שלנו לעשות קצת תיקון בכל הבלגן שעשינו בכדור הארץ, עם כל בן אדם ויעזור לילדים שלו ולעצמו לכבד את הטבע, לראות איזה מדהים ועצום כל אבן וכל עץ, ולתת לזה יחס ואנרגיה והקשבה ושקט. אז אולי לאט לאט נוכל להתחיל להתנהג בצורות יותר ידודיים לכדור הארץ. ובדרך בחזרה אנחנו שבנו במדבר על איזה סלע והקראתי לילדים את הספר, ובדרך חזרה לאוטו הבת שלי אומרת לי, אמא, לפעמים אני לא אוהבת להיות חלק ממשפחה עם אמונות כאלה מוזרות. זה היה כזה משפט מדהים שלקח אומץ והתבוננות כדי להבין אותה. והסברתי לה מה שאני מסבירה להורים תמיד, אבל שהתפקיד שלי זה לראות לה את העולם כפי שאני רואה אותו. שבשנים האחרונים אני מקבלת מידע, אני לומדת דברים שעוזרים לי לנקות את הנפש שלי, שעוזרים לי פחות להתנהל מדאגות ופחדים, שיותר ויותר מרחיבים
את ה את המקום בו שאני יכולה ליהנות, ליהנות מהחיים, מהילדים. ואני רוצה ללמד את זה לילדים שלי, אני רוצה לשתף אותם בדברים המדהימים שאני לומדת, שעוזרים לי לחיות בצורה יותר נקייה, עם יותר שקט נפשי. והתפקיד שלה זה לעשות פילטר ולבחור במה היא מאמינה ובמה היא לא מאמינה. ואני מאמינה שזה הדבר הנכון בשבילנו כהורים, לא להכריח את הילדים שלנו להאמין במה שאנחנו מאמינים, אבל לתת להם חשיפה וללמד אותם את החוכמה שלנו, את הצורה הצנויה, הצנועה, שאנחנו רואים את העולם, ולתת להם את הבחירה לבחור מה נכון להם. ולדעת שלא לאו דווקא, ודווקא די בטוח שהם לא יבחרו את כל הדברים שאנחנו לימדנו אותם ושחשובים לנו, אבל זה דרך הטבע. אני לא בחרתי בהמון דברים שההורים שלי בחרו. דווקא הרבה מהילדות שלי, אני סירבתי לכל מה שרצו לתת לי, ועשיתי בדיוק ההפך. וזה היה התפקיד שלי, וזה היה התפקיד של הילדים שלנו. אבל זה היה מקסים מה שקרה כאן בטבע. שישבנו בשקט וקראנו את הספר, ובדקות בין הסלע שישבנו בו לאוטו, הבת שלי יכלה לדבר איתי על דברים שהפריעו לה, והשיחה הייתה אולי 5 דקות, אבל דיברנו על אנשים שעושים לנו קונפליקטים בנפש, וחברים שאנחנו אוהבים אבל שונאים, וזה מבלבל אותנו, והיה שיחה מקסימה, שאני לא חושבת היה יכול לקרות אם היינו רצים מדבר לדבר. אז תודה. אני שוב ממליצה את הספר, another way to listen, or a new way to listen, and הספר לא נמצא איתי. והעברית, האנגלית היא לא קשה. אני חושבת שהורי יכול אפילו לכתוב בתוך הספר את התרגום, ולקריא לילד את הספר בעברית. הוא שווה, באמת שווה. אז תודה.